והפעם במדור שבוע הספר יש לנו את הספר קבלה, מדע ומשמעות החיים. מי אנחנו? מהו החומר שממנו אנו בנויים? כיצד נוצר היקום? האם יש ממדים נוספים של מרחב וזמן? אלה חלק מהשאלות שהספר נוגע בהם שמעסיקות היום מדענים בכל רחבי העולם. הרב לייטמן, שהוא בעצם מדען בהכשרתו, ולצד זה שהוא דוקטור לפילוסופיה ופרופסור לאונתולוגיה, גם עוסק 30 שנה כבר בקבלה, עושה את החיבור המיוחד הזה בין חוכמת הקבלה מצד אחד לבין המדע המודרני מצד שני. חלק מהספר מדבר על מפגש מאוד מיוחד שנערך בסן פרנסיסקו לפני 3 שנים עם מדענים שהופיעו בסרט What the Bleep Do We Know, שנקרא בארץ בליפ. אותם מדענים שעוסקים בפיזיקה קוונטית הגיעו לאיזושהי נקודה שבה נשאלות שאלות ואין תשובות, זאת אומרת, המדע לא מוצא תשובות לשאלות. המעניין היה לראות במפגש הזה שבו מצד אחד הרב לייטמן עם חוכמת הקבלה ומצד שני אותם מדענים עם הפיזיקה קוונטית נפגשים באיזושהי נקודה באמצע שבה הקבלה עונה על התשובות במקום שבו המדע מפסיק לתת את אותם תשובות. המפגש הזה מופיע כאן בספר ומהווה חלק נכבד ממנו.